וקדוש. התאספנו כאן על מנת ללוות לדרכם האחרונה אב ובן. ראיתי פה שלט שאומר לראש הממשלה, אתה, ראש הממשלה, אמרת שהמרצחים רצחו את השלום. אבל הם רצחו את שלום, היהודי היקר. את שלום ואת אבא שלו. הם רצחו אותו בגלל דבר אחד ויחידי, ושיהיה לכולם ברור, ושלא נחיה באשליות. הם רצחו אותם בגלל זה שהם נולדו יהודים. והם רצחו אותם מבלי לדעת את השמות שלהם, מבלי לדעת מי הם. החזות שלהם הייתה יהודית, ולכן הם רצחו אותם. ואל ישלה את עצמו אף אחד ויחשוב, הם רצחו אותם בחברון, לא בתל אביב. תל אביב קיימת בזכות חברון. חברון היא חלק מארץ ישראל, ולחברון יצאו לפי קריאות כל ממשלות ישראל. מהראשונה של 67 עד לממשלה שלפני האחרונה הזו. מאז מלחמת הגאולה והישועה, כל ממשלות ישראל החליטו ותמכו ביישוב חלקי ארץ ישראל ששוחררו באותה מלחמה. טובי הבנים של עם ישראל, טובי הבנים, יצאו ליישב את שממות ארץ ישראל. אתמול בלילה נסעתי עם חברים נוספים, נסענו לחברון, אחרי הרצח המחריד, וראינו נשים וילדים נוהרים למקום הריכוז, למקום שהתרכזו כל התושבים מקריית ארבע, מחברון, על יד המקום שם היה הרצח. וחשבתי בליבי, ריבונו של עולם, איזה אימהות גדולות, כשאנחנו נוסעים לחברון, מזהירים אותנו, תיזהר, תיזהר, תיקח נשק, תיקח שמירה, ואלה נוסעים יום יום. נסעתי עכשיו לאלון שבות, לניחום אבלים, ואספתי כמה טרמפיסטים בחורים צעירים שלומדים בירושלים ונוסעים בטרמפים חזרה. מה עובר על האמא שלהם? מה עובר על האבא שלהם? איזה מסירות נפש, איזה גדולה. ויש לצערנו יהודים, ולא רוצה לדבר הרבה לשון הרע, שמפקירים את דמם. ואני לא אומר שהם אשמים ברצח, אבל אני מבקש ופונה אליהם, אל תשנו בלילות ותחשבו, אולי 1% אתם תרמתם לזה, ואפילו אם 1% תרמתם לזה, הרי זה חמור מאוד. הרי אתם לא יכולים, אסור לכם לישון בשקט בלילות. המצב קשה, אבל ארץ ישראל חזקה יותר מכל קטני האמונה בישראל. המצב קשה, האבל אצל המשפחות השכולות קשה, האבל אצל כולם קשה, אבל הניסיון הופיע שבדבקות באמונה לארץ ישראל, באמונה בחברון, בחברון המגינה על תל אביב, ולא תל אביב מגינה על חברון, באותה דבקות, באותה מסירות נפש, ולמען ירושלים לא אשקוט עד יצא חלוקה צדקה וישועתה כלפיד יבער. הלפיד בער, שני הלפידים בערו, ועדיין לא זכינו שיצא חלוקה צדקה
ועדיין אנו מחכים לישועתה כלפיד יבער. ריבונו של עולם, עד מתי? עד מתי אנחנו יכולים לשאת בסבל ובמכאוב ובנהרי נחלי הדם הבלתי פוסק? מאז ברית בין הבתרים גם שם כבר היה לפיד של אש, ויהי השמש באה ועלתה היה, והנה תנור עשן ולפיד אש אשר עבר בין הגזרים האלה. הגזרים האלה הולכים ונגזרים מארץ החיים, ואנחנו נקראים להמשיך ולשאת בנטל העמידה על משמר חיינו בארץ קודשנו. 65 שנים מאז מאורעות תרפ"ט בחברון, ועדיין אנחנו לא נושענו. כעבור 65 שנים מובילים שוב 2 קורבנות של חברון לקבורה בחלקה של חללי תרפ"ט בחברון, דווקא חברון. חכמינו ז"ל הבטיחו לנו כי לגבי 3 מקומות איש לא יערער על זכותנו לארץ ישראל. הראשונה בהם זו החלקה של חברון. זה השדה אשר קנה אברהם אבינו מערת המכפלה בחברון, והשדה הזה הפך להיות לאחוזת קבר לא רק לאברהם ולשרה, לא רק ליצחק ורבקה ויעקב ולאה, אלא גם לאחוזת קבר למרדכי לפיד, ושלום בלא העילוי השם ייקום דמם. לגבי חברון לא היה עורר, והיום קמו עוררים. לגבי שכם לא היה עורר, שם קנה יעקב אבינו מקום לנטות אוהלו, והיום קמו עוררים. לגבי ירושלים, זה המקום השלישי שלגביו לא היו עוררים. זה המקום שקנה דוד המלך את הגורן מארבנה היבוסי, שם הר הבית עומד. ועד היום שוב קמו לנו מערערים, ואנחנו שואלים ריבונו של עולם, עייפה נפשנו להורגים, עד מתי? הלא אלוקים יחקור זאת, כי הוא יודע תעלומות לב, כי עליך הורגנו כל היום וחשבנו כצאן טבחה. ממשלת ישראל הלא יודעת שלצבא ההגנה לישראל וליתר כוחות הביטחון שלנו יש את הכוח. הם יכולים להיות שלוחי רחמנה, והם יכולים להיות גם שלוחי דידן, אם רק תיפתח המצווה ויקבלו את ההוראה המתאימה למגר כוחות הרשע, שלא תמלא הארץ חמאס, שלא יקום שום ארגון או תת ארגון חמאסי וייטול על עצמו את האחריות לשפיכות דמנו. הלא כל מה שזרועות הביטחון שלנו מבקשות, את הרשות להיות שלוחי דידן כדי לקטוע את יד הרשע הזאת, זו אשר הונפה בליל אמש בחברון, עיר האבות, על מרדכי ועל שלום הנאהבים והנעימים בחייהם, אשר במותם לא נפרדו. מרדכי היהודי זה אסיר ציון, זה האיש אשר כל חייו הם קודש על מזבח תקומת עם ישראל בארצו ובמולדתו. זה האיש אשר קרא תגר על מלכות אדום באדום, כאשר מסך הברזל עדיין חצץ בין אחינו בברית המועצות ובינינו. זה האיש אשר במסירות נפש עלה הנה לאלון מורה, לקדומים, עד אשר הגיע לקריית ארבע,
ביחד עם מרים רעייתו תיבדל לחיים ארוכים וטובים, נצר לזרע של קדושים, קדושי עליון, לבית רטובסקי ואביצדק, אשר כרתו ברית קדושים עם ארץ אבות שתיהפך לנחלת בנים. היא ופעלה הקימו את ביתם לתפארת, דור ישרים מבורך, יחד עם שלום עילוי מופלא, אשר עדיו היה לגאון ולתפארת ישראל, ורבותיו העידו עליו, וכותלי בית המדרש יכולים להעיד על שקידתו המופלאה ועל כישרונותיו הברוכים, שהיה מיועד להיות עטרת תפארת לכולנו. והנה היום הזה הושברנו כולנו בשבר גדול, ואחריכם כל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף השם. מה נאמר לקדושים? מה נאמר למרדכי היהודי, זה אשר היה גדול ליהודים, רצוי לרובכם, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו, אשר ביחד עם שלום זרעו נפרדו מעמנו ונגזרו מאיתנו. ימתקו לכם רגבי אדמתה של ארץ הקודש, אשר למענה הקדשתם את חייכם, ולמענה ולמען זכרכם הטהור. אנו נשבעים היום הזה את שבועתו של הנביא ישעיהו, למען ציון לא אחשה ולמען ירושלים לא אשקוט, עד אשר יצא חנובה שמחה וישועתה כלפיד יבער. נשבענו ברית קודש של עם קודש בארץ הקודש, שבועתנו שבועת אורן היא, לכן משפחת לפיד, שבועתו של הנביא ישעיהו תלווה אותנו, את כל בית ישראל הבוכה את השריפה הנוראה הזאת. למען ציון לא אחשה ולמען ירושלים לא אשקוט, עד אשר יצא חנובה צדקה וישועתה כלפיד יבער. הלפיד אשר בער הלילה במשפחת לפיד פילח את ליבות כולנו, וכולנו משפחת השכול, כולנו משפחה אחת. פונים לריבונו של עולם ומבקשים ממנו, אנא אמור למלאך המשחית, הרף יסלק את ידינו מבנה את הקודש, ואנו כולנו נחושים ללכת בדרכו הנחושה של אבי המשפחה ועטרתה מרדכי לפיד אשר יתום דמו, אשר תוכל מרים לבוא ולומר יום לפני חנוכה, כמו שאמרה חנה אם הבנים לאבי האומה בעיר האבות, אברהם אבינו, אתה עקדת מזבח אחד, אנחנו עקדנו יותר. אצלך הייתה העקדה ניסיון בלבד, אצלנו העקדה היא מעשה, ולתעבור ליבנו מעשה של יום יום. ויהי רצון ויבוא מלאך משמיים ויאמר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה. רפואה שלמה לפצועי המשפחה הקדושה הזאת, רפואה שלמה לכל הפצועים, רפואה שלמה לכל חולי עמו בית ישראל, ויקוים בנו מאמרו השני של הנביא ישעיה, זה שהבטיח למען ציון לא אחשה, הוא שהבטיח ובילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר לעד. בזכרם של הקדושים מרדכי ושלום השם ייתום דמם לבית לפיד, ינום לעד בספרם של צדיקים גמורים, ונזכה כולנו במחיר עקדתם הבלתי נשכחת להיות צרורים בצרור חיי הנצח לעד ולעולמי עולמים, אמן. תקשיב, יש פיגוע בחברון, יש שוב נפגעים, אמר לי האבא שכול.
שיחת טלפון מבית האבלים העבירה לנו את הבשורה המרה. הפעם אמר הטלפון, זה מרדכי לפיד ובנו שלום. מרדכי, הגיבור, יחד עם אשתו מירה האמיצה, הצטרפו ללא היסוס לפני כ-20 שנה, אז עזבו את ביתם ברעננה אלינו לגרעין אלון מורה על מנת לפרוץ את הדרך לשומרון. שררה אז מדיניות של ספר לבן אשר מנע מיהודים מלהתיישב בלב מולדתם בשומרון. וראש הממשלה אז עמד יצחק רבין. מרדכי ואשתו עם ילדיהם הקטנים עברו איתם את כל שלבי המאבק, וגם כאשר הממשלה דאז שהתחלפה בממשלה אחרת נכנעה לפסק דין של בית המשפט והורתה לנו לעבור, היה זה מרדכי שסירב ובעקשנות עד השנייה האחרונה ולא עזב את המקום בשום פנים ואופן. היום מרדכי לא היה רוצה שנעריך בגיבורים. הוא היה אומר, ואני מסוגל לשמוע מתוך ליבי אותו פה כאן עמנו אומר, לקום עכשיו, להתעורר, להתקומם לכל עם ישראל, בכל מקום ומקום, בכל אתר ואתר, מול ממשלת הזדון, מול הרשע השולט עלינו, להתקומם, לא להירתע, לא לפחד, לא מאלות ומכות, לא ממעצרים ופגעים אחרים, לקום במלוא העוצמה, כל העם, להתעורר. מכאן מרדכי מצווה לו את הקריאה הזאת, לקום, להיאבק, להביא את אלו שגזלו את המנדט מהעם, להלק אותם, להחזיר את המנדט הגזול הזה לעם ישראל. ולפידו של מרדכי לפיד, הלפיד הזה, אם נתעורר כולנו ללא רתיעה, יצטרף ויעלה מעלה על מעלה ללפיד ענק בשבוע הזה של חג האורים, אשר נרותיו הקטנים יחדיו מגרשים את החושך. לפידו של מרדכי יגרש לנו את החושך אם נשמע לכל דרכו ודבריו. וכפי שהתפללנו היום בפסוקו בשיר של יום, ומה שאנחנו נאמר למחרת, לא ידעו ולא יבינו, בחשכה יתהלכו, ימותו כל נופי ארץ, קום האלוהים שבת הארץ, כי אתה תנחל בכל הגויים, ומחר נוסיף, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, ינפש שופט הארץ, אשר למול העלים.